גם בחיים האישיים שלנו, כשאנחנו נופלים, נפילה. אין פה מישהו שלא נפל. אז מהנפילה הזאת, יש בסופו של דבר, האדמו"ר הזקן אומר שכשעושים תשובה על משהו שנפלת בו, אז זה כמו חבל. וכשהחבל נקרע, אתה קושר אותו, ובמקום שיש קשר, אז החבל הוא כפול. זאת אומרת, יש יותר כוח, יותר חזק המקום של התשובה מאשר המקום שלפני התשובה. לפני זה היה חבל דק, ועכשיו זה חבל יותר רבה. דווקא איפה שהיה השבר, כן? אז כל פעם שעם ישראל נפל וקם, נפל וקם, משהו בפנימיות התחיל להתאבות והפך למשהו יותר ויותר חזק. עכשיו, אפשר גם להסתכל בצורה אקטואלית טיפה יותר על מה שקורה היום. אנחנו כל הזמן חושבים שהמלחמה הזאת, אוקיי, נגמור עם הפלסטינים, נגמור עם חמאס, נגמור עם איראן, אבל אם מסתכלים קצת על ההיסטוריה, רואים שכל פעם גמרו עם מישהו, והתחיל מישהו אחר. זאת אומרת, אתה גומר עם חמאס, אתה מתחיל עם איראן, אתה אומר, מתחיל חיזבאללה. אין לזה סוף, כי המלחמה היא לא רק מלחמה גשמית, היא מלחמה רוחנית. עכשיו, אם פה לא ישכילו להבין שזה לא F-35 מנצח מלחמות, אלא יראת שמיים, אז ברגע שה-F-35 ינצח מלחמה אחת, הוא יצטרך לנצח מלחמה אחרת. זה לא הולך להיגמר, כן? זה לא אחרי איראן יהיה טוב, נשב תחת גפננו ותאנתנו, אם לא ישתנה משהו מבפנים, אם לא עם ישראל יתגבש מתוך הייעוד האמיתי שלו, אז תמשיך עוד המלחמה. כן? אנחנו כבר 80 שנה עוד מעט המדינה הזאת וזה, לא היה פה שקט לרגע. פשוט רגע אחד של שקט לא היה פה. פה בספר שופטים כתוב הרבה פעמים, ותשקוט הארץ 40 שנה. כי כולם הבינו את המסר. צבע אדום. צבע אדום. טוב, נלך למקלט. צבע אדום.